אנחנו נמצאים בעיצומם של עשרת ימי תשובה, ערב יום הכיפורים. עוד 20 שעות נכנסים ליום הגדול, יום הכיפורים, שעליו נאמר בתורה, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. במדרש פרשת ואתחנן, דברים רבה, פרק ב', עוד י' ב', שואל רב חנינא בר אבא את רב שמואל בר נחמן. הפסוק אומר, ואני תפילתי לך השם את רצון. התפילה מתקבלת בעיתות של רצון. מה זאת אומרת בעיתות של רצון? אמר לו שערי תפילה פעמים פתוחים, פעמים סגורים. שערי תפילה לפעמים סגור, לפעמים פתוח, אבל שערי תשובה לעולם פתוחים. שערי תפילה לא תמיד פתוחים, אבל שערי התשובה תמיד פתוחים. אומרים מהפרשים שם בדברי המדרש, לא ששערי התפילה סגורים, אלא שערי התפילה תמיד פתוחים, אלא שלא תמיד התפילה מגיעה אל שערי התפילה בגלל חציצה שישנה בין האדם המתפלל לבין הבורא, כמו שהנביא ישעיהו בפרק נ"ט אומר, כי עוונותיכם היו מבדילים ביניכם ובין אלוקיכם, וחטאותיכם הסתירו פנים מכם משמוע. העוונות יוצרים חיץ, העוונות יוצרים פירוד, ולכן התפילות לא מגיעות למעלה. העוונות יוצרים את החיץ, ואז זה לא מגיע למקום שהתפילות צריכות להגיע. אבל שערי התשובה לעולם פתוחים. למה? כי באותו רגע שאדם חוזר בתשובה, הוא מסיר את החיץ, מסיר את החציצה שמבדילה בינו לבין הבורא, ואז התפילה מגיעה למעלה. אמר לו, זה מניין לך? מאיפה אתה לוקח את זה ששערי תשובה לתמיד פתוחים? אמר, דפיו נוראות בצדק תעננו אלוקי אישנו. ובסוף כתוב בפסוק הזה, וים רחוקים. מה המקווה הזה, פעמים פתוח, פעמים סגור? המקווה תלוי האם הוא מחובר לזריעה ולהשקה, האם המקווה כשר או לא, ואם המקווה לא כשר, אז אין מה לטבול בו. אז אם המקווה כשר, אפשר לטבול בו, אם הוא לא כשר, אז זה כלום. אבל המה הים, הוא אומר לו, תמיד פתוח, הים תמיד כשר. והתשובה נחשבת כמו ים, כמו שנאמר, ים רחוקים. התשובה היא כמו ים. ולכן ידו של הקדוש ברוך הוא תמיד פתוחה לקבל שווים, כי התשובה נמשלה לים, ים רחוקים. אף על פי שהתשובה תמיד ניתנת לעשות, כמו שהוא אמר לו בהתחלה, התשובה נמשלה לים, וים תמיד פתוח, וים תמיד כשר, תמיד אפשר לטבול בו. אבל חז"ל דורשים על הפסוק, קוראים אותו בהפטרות של תעניות, דורשים חז"ל בגמרא מסכת ראש השנה בדף י"ח על הפסוק, דרשו השם וימצאו, קראו בהיותו קרוב. אומרים חז"ל, מה זה הזמן שהקדוש ברוך הוא קרוב אלו 10 ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים? 10 הימים האלה, למרות ששערי תשובה תמיד פתוחים, נמשלו לים, עם כל זה, הזמן המיוחד הזה של 10 ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא נמצא קרוב אלינו, והזמן הזה הוא זמן מיוחד שהתשובה מועילה בו. וכך כותב הרמב"ם בפרק ב' מהלכות תשובה, אף על פי שהתשובה והצעקה יפה לעולם, בעשרת ימי תשובה שבין ראש השנה ליום הכיפורים יפה היא ביותר, כותב הרמב"ם. ומיד היא מתקבלת, שנאמר, דרשו השם וימצאו, קראו בהיותו קרוב. רבותינו, כך מביא רש"י על פסוק שקראנו בשבת, שבת תשובה, שובה ישראל עד השם אלוקיך. אומר רש"י, תשוב כל זמן שההנהגה של הקדוש ברוך הוא היא במידת הרחמים של השם י"ק-ו"ק. ואם לא תשוב, יגיע מצב של אלוקיך, ואז יש מידת הדין. והקדוש ברוך הוא אומר, שובה, שובה ישראל עד השם אלוקיך, כל זמן שאני יושב בהנהגה של רחמים, תשוב. כי אם לא תנצל את הזמן הזה שיש רחמים, יגיע ההנהגה של אלוקיך, וזו ההנהגה של מידת הדין.
הימים הללו שאנחנו נמצאים בסיומם, ימי הרחמים, עשרת ימי תשובה, שהקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אלינו וירד בראש השנה ונמצא איתנו עד מוצאי יום הכיפורים, בשבע אמירות של השם הוא אלוקים כתוב שמעלים את הקדוש ברוך הוא על כל השם הוא אלוקים, מעלים את הקדוש ברוך הוא רקיע, וכשמגיעים להשם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד, זה הושבת המלך על הכיסא, ובתקיעת שופר מסתיים היום הגדול והנשגב של יום הכיפורים. הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, זה זמן לנצל אותו, זה זמן שאפשר לקבל מעלות רוחניות עצומות שאין ביום אחר. ורבי סלב לזר בשכבו כוכבי אור, מביא רבי סלב לזר דברי גמרא במסכת יומא בדף פי זין, שהגמרא מספרת שם שרב הגיע לבית המדרש בערב יום הכיפורים בתפילת המנחה. רב נכנס לבית המדרש וחיפש את הקצב של העיר, את הקצב, הוא מסתכל אנה ואנה והקצב איננו בבית המדרש. רב מסיים את תפילת המנחה ועושה את דרכו אל מחוץ לעיר, אל המקום ששם נמצא החנות של הקצב. פוגש אותו רב הונא בדרך, שואל אותו, להיך כעז ילמר, ערב יום הכיפורים, גמרו תפילת מנחה, לאיפה אתה הולך עכשיו? מחוץ לעיר? אתה הולך לחנויות עכשיו? זה זמן ללכת לאכול סעודה מפסקת, להכין את עצמך לתפילה זכה? לאיפה אתה הולך בערב יום הכיפורים? אומר לו רב, אני הולך להתפייס עם הקצב, לפיוסה לפלניה. הקצב הזה פגע בי, כידוע לכולם, הקצבים והרבנים אף פעם לא חיו בהורמוניה. וכל פעם שהרב פסק שהבהמה היא טרפה, הקצב האשים שהוא עשה את הבהמה טרפה. וכנראה שהקצב הזה פגע ברב, הגיע ערב יום הכיפורים וההלכה נפסקה, גם לשיטת מי שאומר שעיצומו של יום מחפר, אבל בעבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מחפר עד שירצה את חברו. אומר רב, מגיע ערב יום כיפור, הקצב הזה פגע בו, אם הוא לא יבקש עכשיו מחילה, נכנס יום הכיפורים, היום הקדוש, הוא יעבור את היום הזה בלי כפרה. מי יודע אם הוא יחיה שנה הבאה, לא יחיה שנה הבאה, איך הוא יעזוב את העולם הזה בלי כפרת יום הכיפורים. הולך רב, צועד לכיוון חנותו של הקצב, שומע רב הונא מה הולך לעשות רב, הוא אומר לחבורה, רב הולך להרוג אותו. רב הונא הכיר את הקצב הזה, הוא ידע שהקצב הזה הוא גברא אלימא, הוא ידע שאם רב יופיע שם הוא לא ייפול לפני רגליו. תארו לעצמכם, היום מגיע למישהו, למפתן הדלת שלו, מגיע בערב יום כיפור, מגיע הגאון רב חיים קניבסקי, אתה מתעלף במקום, מתעלף. מגיע הרב לפתח חנותו של הקצב ערב יום הכיפורים אחר הצהריים, והקצב עדיין עומד שם עם הגרזן, מנסה לבקוע את הבהמה. הוא מרים את העיניים שלו, רואה את רב על מפתן הדלת. במקום שיתעלף, הוא אומר לרב, זיל, לך מפה, לך לדין באדם. ורב עוזב את המקום והולך. אומרת הגמרא, אדי אחי ואחי, בינתיים עד שהוא עסק שם בביקוע הבהמה עם הגרזן, אף חתיכה מהבהמה נכנסה לו בראשו והרגה אותו. עוד בערב יום הכיפורים הוא הפך להיות זכרו לברכה. כך מסופר בגמרא במסכת יומא בדף פ"ז. בא רבי צלב בשכבו כוכבי אור ושואל שתי שאלות. א', מאיפה לקח רב את ההלכה הזאת שאדם שפגע בי אני צריך ללכת אליו? איפה מצאת דבר כזה? מי שפגע בי צריך לבוא אליי לבקש ממני סליחה, אני צריך ללכת אליו שהוא יבקש ממני סליחה? איפה מצאת ההלכה כזאת? ההלכה פוסקת שאדם שפגע ילך למישהו, לא מחל, הוא בא עוד פעם עם שלושה, עם עשרה, יש דינים, אבל שאני אלך אליו? איפה נפסק הלכה כזאת בשולחן ערוך? כך שואל רבי צלב לזר בספרו. אומר רבי צלב, אתה יודע מאיפה הוא למד את זה? הוא למד את זה מהנהגתו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כך עושה. הקדוש ברוך הוא בא אלינו מראש השנה ועד יום הכיפורים, הוא ממציא את עצמו אלינו שנאמר, וירשו השם וימצאו קראו ביותו קרוב. אז אם הקדוש ברוך הוא בא אלינו, אז אם הקדוש ברוך הוא נוהג ככה, אז ידפק במידותיו של הקדוש ברוך הוא.
אם הקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אלינו שאנחנו נבוא לבקש ממנו רחמים, על אחת כמה וכמה שאנחנו צריכים לנהוג בהנהגה הזאת. וכשראה הרב שהכסב לא מגיע, הוא ניגש אליו, ביקש ממנו, בוא, תבקש סליחה. אבל כאן בא רבי צלה ואומר דבר נורא. מה היה קורה, אומר רבי צלה, אם רב לא היה הולך לקצב? הוא לא הולך לקצב, הקצב לא בא, לא בא, בעיה שלו. כנראה שמידת הדין עליו לא הייתה כל כך מתוחה שהוא היה מקבל את העונש מיידית. זה שרב המציא את עצמו לבוא אל הקצב, והקצב אומר לו לך, זה הביא את התביעה העצומה על אותו קצב לקבל את העונש מיד שהוא ימות במקום. אומר רבי צלה, הדברים מבילים. יוצא שאם הקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אליך, אומר לך, אני בא אליך, דרשו השם בהימצאו קרוב יותו קרוב, אני בא, תבקש סליחה, ואתה אומר, אין לי זמן, אני עכשיו עסוק, התביעה עליך היא פי כמה ופי כמה, כי אתה רואה שכך נעשה התביעה לגבי אותו קצב. הקדוש ברוך הוא בא אליך, ואתה אומר לי, עכשיו אני עסוק, אני מתעסק עם כל מיני דברים, אני צריך למכור סחף. רבנו יונה בספרו שערי תשובה לא מבין אנשים שהולכים לעבודה בעשרת ימי תשובה. לא מבין. בשפתיו הוא אומר, בעשרת ימי תשובה ירא את השם, ליבו יכיל בקרבו בדעתו, כי כל מעשיו בספר נכתבים, ובעת ההיא האלוקים יביא במשפט את כל מעשה על כל נעלם עם טוב ועם רע, כי האדם נידון בראש השנה וגזר דין שלו ביום הכיפורים. ובעת אשר ידע האדם כי יביאו את דינו לפני מלך בשר ודם, הלא יחרת חרטה גדולה, וישית עצות בנפשו ובכל דרכי חריצות יחיש מפלט לו, ולא תעלה על רוחו לפנות על ימין או על שמאל ולהתעסק בעת החפציו. אדם שיש לו משפט לגבי דין של מס הכנסה, יכולים מקסימום לקחת לו את הדירה, מקסימום, אין לו יותר דירה. יש מישהו מעלה בדעתו שהוא עכשיו ילך להתעסק במשהו אחר? הוא רק ינסה כל דבר אפשרי להציל את הממון שלו, ולא יפגיח לפתח ולשדד אדמתו, ולא יפנה דרך קרמים. לכן מה נועלו האנשים היוצאים לפועלם ולעבודתם? עדי ערב בימים הנוראים, ימי הדין והמשפט, ואינם יודעים מה יהיה משפטה. הוא לא מבין את האנשים, אומר רבי יונה, לא מבין. תסביר לי מה אנשים מחפשים בעבודה בימים האלה. לכן אנחנו כבר נמצאים 8 ימים מעשרת ימי תשובה מאחרינו. נותר לנו יום אחד של עשרת ימי תשובה, והיום השני הוא כבר יום הכיפורים. יום הכיפורים זו המתנה היפה ביותר שנתן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, היום הגדול שנקרא יומא. המסכת שמדברת על עבודת יום הכיפורים נקראת מסכת יומא. זה היום, האי יומא, היום הגדול, יום הכיפורים. יום הכיפורים מופיע לראשונה בדברי חז"ל בפסוק שמדבר אודות בריאת היום הראשון. ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, דורשים חז"ל, ויהי ערב זה עשיו, ויהי בוקר זה יעקב, יום אחד זה יום הכיפורים. המדרש מגלה לנו במשפט אחד מה זה יום הכיפורים. הערב של יום הכיפורים זה עשיו, הבוקר של יום הכיפורים זה יעקב, ושניהם הופכים להיות יום כיפור. מי שמתקל מקופיה, קורא את המדרש מלמעלה, מנסה להבין מה נעשה. ההסבר הפשוט אומר, יש לך שעיר להשם, שעיר להזזל, עשיו זה להזזל, יעקב זה להשם, זה החיבור של יום הכיפורים. אבל המדרש עומד על העניין הזה שנאמר בו יום אחד זה יום הכיפורים. למדרש היה קשה מדוע נאמר יום אחד, הרי היום השני נקרא בערב ובוקר יום שני, איך היו צריכים ליום הראשון? היו צריכים לקרוא בערב ובוקר יום ראשון. למה נאמר יום אחד? אומר המדרש, ישנו לקדוש ברוך הוא יום אחד בשנה. היום המיוחד של הקדוש ברוך הוא בשנה הוא יום הכיפורים, ודוד המלך אמר על כך את הפסוק בקוף למדלת בתהילים, ימים יוצרו ולא אחד בהם.
לקדוש ברוך הוא יש 365 ימים, אבל לא לקדוש ברוך הוא יש יום אחד, יום הכיפורים. המדרש בתנא ואליהו, ממש בהתחלה, בפרק א', אומר תנא ואליהו, דבר אחר ימים יוצרו ולא אחד בהם די יום הכיפורים. לפי שהייתה שמחה גדולה לפני הקדוש ברוך הוא שנתנו באהבה רבה לישראל. הקדוש ברוך הוא נתן את היום הזה באהבה רבה לישראל. משל משלו למה הדבר דומה? למלך בשר ודם שהיו עבדיו ובני ביתו מוציאים את הזבלים ומשליחים אותו כנגד פתח בית המלך. אנשי הבית של המלך רצו לעשות ניקיון. מה הם עושים בניקיון? מנקים את כל החדרים, עושים את כל הזבל מכל הארמון. איפה הם שמים את זה? בפתח של החדר של המלך. נו, איך מרגיש המלך ששמים לו את הזבל ליד הדלת? כל מלך נורמלי היה תופס מישהו ואומר, תגיד לי, אתה נורמלי? אין לך איפה לשים את הזבל רק בפתח הבית שלי? אין לך פח זבל? אומר המדרש, וכשהמלך יוצא ורואה את הזבלים, הוא שמח שמחה גדולה. לכך נדמה יום הכיפורים. כך נראה יום הכיפורים בשמיים שנתנו הקדוש ברוך הוא באהבה לישראל ובשמחה. ולא זו בלבד, אלא בשעה שהוא מוחה לאבונותיהם של ישראל, אין מתעצב בליבו, אלא שמח שמחה גדולה. הקדוש ברוך הוא שמח, ויתכן שזאת הסיבה שאנחנו גם שרים, אשמנו, חטאנו, כל כולנו שרים את זה. אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי, שרים את זה בשירים, מה כל כך שמח שם שאתה גזלת? כולם שרים את זה בשמחה ובריקודים, אף פעם לא הבנתי מה שרים שם. אתה אומר שהוא שמע, אני גנב, אני גנב, מה אתה רוקד? אבל הקדוש ברוך הוא שמח שמוציאים את הזבל החוצה. אז אם הוא שמח, למה שאני לא אשמח איתו ביחד? והקדוש ברוך הוא שמח שמחה גדולה. ובמה הוא עושה? הוא קורא לכל היקום לבוא לשמוח אותו. שנאמר, כה אמר השם אלוקים להרים ולגבעות, לאפיקים ולגאיות, בואו ושמחו עמי שמחה גדולה. שאני מוחה להם לעוונותיהם של ישראל. הוא מזמין את כל היקום לבוא ולשמוח אותו על יום מחילת העוונות, יום כפרת העוונות, יום הכיפורים. בספר נתיבות שלום, במאמרי יום הכיפורים, כותב האדמו"ר מסלונים, או יותר נכון שואל האדמו"ר מסלונים שאלה. ביום הכיפורים נאמר בתורה כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם. הנוסח של עבודת יום הכיפורים מופיע בו טהרה ומופיע בו כפרה. בבקשת הסליחה של ימות החול אנחנו אומרים סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחל לנו מעקנו כי פשענו. מבקשים סליחה ומחילה. כפרה וטהרה אנחנו לא מבקשים. כפרה וטהרה נאמר אך ורק ביום הכיפורים. יום הכיפורים זה יום של כפרה וטהרה. לכן היום הזה נקרא גם יום הכיפורים על שם הכפרה. בשעה שהכהן גדול מתוודה ביום הכיפורים, נאמר אנא בשם כפרנה. העבודה של יום הכיפורים זה עבודה שנעשית מסביב לעניין של כפרה. והשאלה שנשאלת היא למה? מה העניין של העניין של כפרה וטהרה שיש ביום הכיפורים שאין לנו בימות החול? בימות החול יש לנו רק סליחה ומחילה. סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחלנו מכנו כי פשענו. לא מופיע שם כפר ולא מופיע טהר, זה רק מופיע ביום הכיפורים. והשאלה שנשאלת היא למה? כותב הספר נתיבות שלום יסוד, שכאשר אדם חוטא, יש בחטא שני פגמים שהאדם יוצר. דבר ראשון, הוא פוגם בגוף שלו, הגוף של האדם נפגם, הוא יוצר מלאכים משחיתים, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך, אומרים חז"ל, אלה המלאכים שנבראים מהמעשים הטובים של האדם. אדם עשה מעשה טוב, קונה לו סנגור אחד, עשה לו מעשה רע, קונה לו קטגור אחד. בספר תומר דבורה הוא עומד בהרחבה על מה שאמרנו בתשליך, נושא עוון ועובר על פשע. כותב הספר תומר דבורה, שהרי אחד מפילי הבריאה שהקדוש ברוך הוא חס ומרחם עלינו, שבשעה שאדם עובר עבירה הוא מייצר מלאך משחית, והמלאך המשחית הזה כל הזמן רוצה להרביץ לנו, אתה בראת אותי, והקדוש ברוך הוא ממתין
כדי שאדם יחזור בתשובה, והוא נושא את האבון, הוא מרים את המלאך המשחית, הוא מספק לו אוכל, הוא מחכה עד שאדם יחזור בתשובה, כדי שהוא יוכל למחות את המלאך המשחית. כותב האדמו"ר משלונים, לחטא ישנם שני שלבים. השלב הראשון זו פגיעה בגופו של האדם, השלב השני זה פגיעה בדבר שנקרא שורש הנשמה. בנשמה עצמה לא שייך לפגום, זה של הקדוש ברוך הוא. לא שייך לפגום בנשמה עצמה, זה חלק אלוקה ממעל. ולכן הוא אומר, כשבן אדם עושה תשובה והלך השנה, החלק שהאדם עושה בתשובה זה רק לחלק שנפגם בגופו של האדם. החלק שנפגע בשורש נשמתו של האדם, זה לא שייך שהאדם יחפר, כי אין לו עסק עם הנשמה. הנשמה שייכת לקדוש ברוך הוא נטו, ולכן היות וזה חלק אלוקה ממעל, רק הקדוש ברוך הוא ממרומים יכול להערות רוח של טהרה ולנקות את הנשמה. אחת בשנה מנקה הקדוש ברוך הוא את נשמות ישראל, יום הכיפורים. לכן נאמר סלח לנו אבינו כי חטאנו, נאמר לגבי העבודה של טהרת הגוף, העניין של כפרה וטהרה שייך לנשמה, וזה שייך אך ורק ליום הכיפורים. לכן ביום הכיפורים נאמר העניין של טהרה, אמר רבי עקיבא לפני מי אתם מטהרים ומי מטהר אתכם אביכם שבשמיים, המשנה האחרונה במסכת יומא. כל העבודה של יום הכיפורים זה כפרה וטהרה, זה העבודה שהנשמה מתנקת. בוא ותתבונן, אומר האדמו"ר משלונים במאמרי יום הכיפורים שלו, אין לנו הבנה בדוד המלך, אנחנו לא מבקשים הבנה בדוד המלך. דוד המלך נעים זבירות ישראל, שחז"ל וגמרא במסכת שבת אומרים כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. אין לנו הבנה בחטאו של דוד המלך, וכל אחד יכול לשאול את עצמו מה זאת אומרת הוא טועה. אבל דוד המלך אומר וחטאתי נגדי תמיד, הוא הרי מאשים את עצמו שהחטא נמצא מולו. דוד המלך מרגיש מה שהוא מרגיש, אתה לא שייך לעניין, אין לך הבנה, אתה האדם הפשוט, אין לך הבנה בכל הנושא הזה שקשור לחטאו של דוד המלך. שאל אותי פעם יהודי אחד, מה זאת אומרת דוד המלך אומר חטאתי, רק הגמרא אומרת לא חטא. הסברתי את העניין, אני חושב שההסבר הזה הוא ברור. ישנו בן אדם שיש לו בגדים רגילים, הולך יום חול, יש לו בגדים, אז בוא נאמר שעל הבגד יש לו איזשהו כתם קטן, ותשמע, יש לך כתם. אז אומר, מה זה הכתם הזה? זה כלום. מה זה, בתוך מכלול כזה, כתם כזה, מה זה? לא תופס מקום בכלל. ואם נאמר שהוא לא לבוש בבגדים פחות או יותר נקיים, אלא במקצוע שלו הוא צבאי, אומר לו, תשמע, יש לך פה צבע שחור. אז הוא אומר, מה זה משמעות צבע שחור? יש לי פה לבן וצהוב ובש ובורדו, ויש כל המכנסיים שלי בכל מיני צבעים, אז מה המשמעות שיש לי שחור? הכל מלוכלף, אז מה זה העניין שיש לי צבע? כולי נראה ככה. אבל מה אנחנו אומרים אילו טיפה אחת של בוץ תעוף על שמלת כלה? בדיוק בשעה שהכלה יצאה מהמונית בדרך לאולם, חלף שם הרכב, היה שם שלולית, נתן דחיקה לתוך השלולית על השמלת כלה. לא הרבה, ארבע קטנים קטנים, כל אחד בגודל של אורז. שמע, זה לא רציני, מה זה? מה אתה מדבר? זה שמלת כלה. מה, יראו בכל התמונות? מה אתה מדבר? אנשים יראו, כך נראית שמלת כלה? ככה נראית? לא הולכים דבר כזה. על מה אתה אומר לא הולכים? אני ראיתי אתמול צבאי, כל השמלה שלו נראית ככה. מה אתה אומר לי לא הולכים? אני ראיתי לך שכל היום הולך עם זה. הוא אומר, נכון, אבל הוא צבאי. כלפינו דוד המלך, כפי שאנחנו נראים במידה שלנו, אנחנו הולכים עם בגדים של צבאי. אז כלפינו כל האומר דוד חטא טועה, מה אתה מבין בזה בכלל? אין לך הבנה בזה, אתה כולך מלמעלה עד למטה צבאי. אצל דוד המלך האדם הצח והטהור הזה, הוא כלפיו הרגיש שיש כאן כתם על שמלת כלה. לכן הוא אומר חטאתי, בהבנה שלו הוא רואה דבר שאנחנו לא רואים. מה אתה מבין בזה בכלל? מה אתה מדבר בכלל? ודוד המלך, שחז"ל אומרים שכל האומר דוד טעה אינו אלא טועה, שישה חודשים היה מצורע,
ופרשו ממנו סנהדרין, אומרת הגמרא מסכת סנהדרין. ובילקוט שמעוני תהילים, עוד קוף סמכי, 22 שנה נסתלקה ממנו רוח הקודש, והיה מוריד בכל יום כוס של דמעות. כוס של דמעות היה ממלא דוד המלך כל יום, ואוכל פיתו באפר, טובל את הפתה שלו לא בחומוס אלא באפר, והכל על אותו חטא שרבותינו אומרים כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. ומה הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, הרב קפסני מאבוני ומחטאתי טהרני. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא טהרה, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא לב טהור ברע לי אלוקים. ריבונו של עולם, על המעטפת החיצונית אני יודע שכבר התנקיתי, אבל אני מבקש שהטהרה תחזיר את הלב שלי למצב הקודם, תחזיר אותי להיות טהור וזך כמו לפני החטא. זה עיקר העבודה של דוד המלך. מגיע יום הכיפורים, זה היום שהקדוש ברוך הוא מכפר ומטהר את עם ישראל. כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם. יום הכיפורים נותן לעם ישראל את האפשרות להחזיר את שורש הנשמה לנקיות שהייתה כמו לפני החטא. ומה זכינו למתנה הנפלאה שנקראת יום הכיפורים? כתוב בתנא דאליהו זוטא שזכינו למתנה של יום הכיפורים בדמעות שעם ישראל הוריד ביום הכיפורים כשמשה רבינו ירד עם הלוחות השניות. אומר התנא דאליהו זוטא בפרק ד' עוד ח', וביום האחרון סוף ה-40 יום משה רבינו עלה בראש חודש, בראש חודש אלול, הגיע היום האחרון, יום הכיפורים, גזרו תענית ולנו בתעניתם, הלכו לישון בליל יום הכיפורים בתענית, אז עוד לא נצטבו על יום הכיפורים. הם ידעו שמשה יורד, הם חיכו לו מתוך תענית. למה יטענו? כדי שלא ישלוט בהם יצר הרע. ולמחרתו השכימו ועלו לפני הר סיני, ישראל בוכים לקראת משה והוא היה בוכה לקראתם, אז שעלתה בחייתם למרום. באותה שעה נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא על ישראל וקיבל את תשובתם, בישרה אותם רוח הקודש בשורות טובות ונחמות. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, נשבע אני בשמי הגדול שלי ובכיסא הכבוד שלי שתהיה לכם בחייה זו לששון ולשמחה גדולה, ויהיה לכם יום זה ליום סליחה, כפרה ומחילה לכם, לבניכם ולבני בניכם עד סוף כל הדורות. זכינו ליום הכיפורים בדמעות שעם ישראל הוריד כשהם חיכו ללוחות השניות, כשמשה רבנו ירד מן ההר ובישר להם סלחתי כדבריך. עם ישראל התכונן לקראת ירידת הלוחות, עמד למרגלות הר סיני בוכה. אמר הקדוש ברוך הוא, בחיות לא הולכים בחינם. תזכו בעזרת השם ליום כיפורים שיהיה להם יום גדול למחילה לכם לבניכם עד סוף כל הדורות. בשעה שאנחנו נמצאים בערב יום הכיפורים, מחר בערב בעזרת השם, כניסת יום הכיפורים, נוהגים בכל תפוצות ישראל להוציא ספר תורה מן ההיכל ועושים איתו סיבוב בתוך בתי הכנסת, שבפי כולם אומרים את הפסוק, אור זרוע לצדיק ושרי לישרי לב שמחה. לא ניכנס עכשיו לבאר מה מונח כאן בעניין הזה. יש אומרים שהפסוק הזה סופי התיבות שלו הם עקיבא, וזה המזכירים אותו היות ויום הזיכרון שלו רבי עקיבא היה ביום הכיפורים, פשטו את אורו ביום הכיפורים כפי שכתוב במדרש. והמימרה של מסכת יומה מסתיימת, כי ביום הזה יכפר עליכם, אמר רבי עקיבא, לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם אביכם שבשמיים, משום שיום הזיכרון של רבי עקיבא זה יום הכיפורים. אבל על פי מה שאמרנו עכשיו, שכל מה שזכינו ליום הכיפורים זה בזכות קבלת הלוחות השניות, תוכל להבין מדוע מוציאים את ספרי התורה מן ההיכל. לומר לך, בזכות קבלת התורה של הלוחות,
זכינו ליום הכיפורים. עם זה אתה מתחיל את עבודת יום הכיפורים. תן נשיקה לתורה, בזכותה קיבלת את המתנה שנקראת יום הכיפורים. ואם כן, נוכל להבין היטב שאלות שרבותינו עוסקים בזה, מדוע אין תשובה אצל אומות העולם? מדוע אומות העולם לא זכו ליום הכיפורים? רק עם ישראל זכה. פעם אחת יחידה, הקדוש ברוך הוא נתן מתנה לאומות ונתן להם תשובה, לנינווה. מתנה בגלל אשור, וגם זו לא תשובה שלמה, זה רק דחיית העונש. למה האומות לא זכו לזה? תשובה פשוטה. כותב הרמק רבי משה קורדובר, תשובה על פי זה מאוד פשוטה. דווקא ישראל שקיבלו את התורה ודבקים בקדוש ברוך הוא שמטהר אותם, שנאמר וזרקתי עליכם מים טהורים. אומות העולם שלא קיבלו את התורה לא יכולים לקבל את טהרת יום הכיפורים, שעליהם נאמר לא עשה חן לכל גוי ומשפטים בעל ידעום. אין לגויים קשר עם עניין התשובה ועניין יום הכיפורים. כשאנחנו נכנסים לעבודת יום הכיפורים, נאמר בפסוק, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. במדרש בויקרא רבה בפרק כ"א עוזביו, שואל המדרש, מה זה בזאת? יבוא אהרון אל הקודש. מה זה בזאת יבוא אהרון אל הקודש? מביא המדרש כמה וכמה תשובות. התשובה הנפוצה והמוכרת מאוד היא במספר 408. בזאת הכוונה ל-408. למה? אנחנו אמרנו בראש השנה ונחזור על כך ביום הכיפורים, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. על המילים תשובה ותפילה וצדקה כתוב באותיות קטנות צום כל ממון. צום בגימטריה 136, כל בגימטריה 136, וממון בגימטריה 136. אם תחבר את שלושתם אתה מקבל את המספר 408. בזאת ב-408 יבוא אהרון אל הקודש. במה? ותשובה ותפילה ותדקה אתה יכול להיכנס. זה התשובה השגורה והידועה. המדרש לא עונה את זה. המדרש אומר בזאת. מה בזאת? בזאת התורה אשר שם משה יבוא אהרון אל הקודש. בזכר קבלת התורה שעם ישראל קיבל את הלוחות השניות, יכול אהרון לבוא אל הקודש, כי רק בזכר זה זכינו ליום הכיפורים. אבל המדרש שם מביא, וויקרא רבה פרק כ"א באות י"א, בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר בן בקר והי לעולה. בפר בן בקר בזכותו של אברהם, שנאמר ואל הבקר רץ אברהם. בזכותו של העיל זה יצחק, שנאמר והנה העיל לאחד. העז זה בזכותו של יעקב, שנאמר וקח לי משם שני גדיי עיזים טובים. בזאת, בזכות שלושת הדברים האלה, הפר של אברהם, העיל של יצחק והעז של יעקב, יכול לבוא אהרון להיכנס אל הקודש בזכות האבות הקדושים. המדרש חושף לנו, בזכותו של העז יכול לבוא אהרון אל הקודש. מהו העז? שאמרה רבקה ליעקב אבינו, קח לי משם שני גדיי עיזים טובים. שואל המדרש, מה זה גדיי עיזים טובים? אומר המדרש, טובים לך וטובים לבניך. טובים לך שעל ידם תקבל את הברכות, וטובים לבניך שעל ידם יקבלו כפרה ביום הכיפורים. יוצא שהמפתח לכפרה של יום הכיפורים נמצאים בעיזים שהביא יעקב אבינו ליצחק כדי להתברך. ואנחנו בעזר השם רוצים להבין מה מונח כאן, מה הסוד של עבודת יום הכיפורים שטמון בעיזים שהביא יעקב אבינו ליצחק. כדי להבין את הדברים הללו נעמוד ברשותכם על שני מדרשי חז"ל שמופיעים שם, על הפסוקים שעוסקים בעניין הברכה שבירך יצחק את יעקב. כאשר ביקש יצחק מעשיו להביא לו מתמים, שמע מכך רבקה, והיא אומרת מהר ליעקב ללכת ולהביא שני גדיי עיזים טובים. ויעקב הולך, וכאשר הוא ניגש אל אמו ורוצה להביא את המתמים אל יצחק, אומר יעקב אל אמא שלו,
ויאמר יעקב אל רבקה אמו, אין עשיו אחי איש שעיר, האח שלי הוא איש מלא שערות, אולי האבא יתחיל למשש אותי, יהיה מצב לא טוב. והייתי בעיניו כמתעתע, והבאתי עליי כללה ולא ברכה. ואנוכי איש חלק, אומר המדרש, כמו שכתוב בפסוק, כי חלק השם עמו. מביא שם המדרש, אמר רב לוי, משל לקבץ וקרח. המשל של יעקב איש חלק ועשיו איש שעיר, הוא משל לאחד שיש לו טלטלים בראש, הוא מלא שערות, ואחד שיש לו קרחת. שניהם נכנסים למוץ, עומדים על שפת הגורן, במקום שמפרידים את התבועה, ושם מתופפים הרבה לכלוך, הרבה תבן, הרבה קש, ושניהם מתנפים לגמרי, כמו שני בני אדם שנכנסים למחסן של נוצות, כולם מלאים בנוצות, רק יש הבדל ביניהם. הקרח, אומר המדרש, יוצא החוצה, הוא כולו מלא. מה הוא עושה? מעביר ידו על ראשו, 20 שניות הוא חלק לגמרי. אבל הקבץ זה עם הטלטלים, צריך לעמוד מול הראי. רבע שעה לנסות להוציא את כל מה שנתפס לו בכל המקומות. אומר המדרש, זה יום הכיפורים. יעקב הוא איש חלק, מגיע יום הכיפורים, מעביר ידו על ראשו, ברגע אחד אין עבירות. עשיו אומר פרוצדורה, עד שהוא מתנקה מזה, לוקח לו הרבה זמן. רבי יצחק אמר, לא שאול אולה ולא שאולה לא, אל תביא לי משלים, אל תביא לי דוגמאות. אני אגיד לך מה המציאות של מה שכתוב כאן. ונעשה השעיר עליו את עוונותם אל ארץ זעירה. ונעשה השעיר זה עשיו. את עוונותם, אל תקרי עוונותם, אלא עוונותם. שנאמר יעקב אשתם יושב אוהלים. עשיו סוחב את כל העבירות של עם ישראל, הוא לוקח את העוונות לארץ זרה. אז זה לא הפשט איש שעיר, הכוונה קבץ, יש לו הרבה שערות. איש שעיר הוא השעיר המשתלח לעזאזל. מחלוקת האם זה משל או זה מציאות. כך מבאר המדרש שם בברכת יעקב יצחק ליעקב. למי שהיה לו זמן בראש השנה, בכל המחזורים לפני התקיעות, יש שני קטעים מספר זוהר. אחד מזוהר בפרשת אמור, והשני מזוהר בראיה מהמנה. ראוי, כך כתוב, ראוי לכל אחד ללמוד את הזוהר הזה לפני ראש השנה, לפני התקיעות. והזוהר הזה לוקח את הברכה של יצחק ליעקב אבינו, והופך את זה למה שנעשה בשמיים בראש השנה. יצחק זה מידת הדין, יצחק זה הרי פחד יצחק, ויצחק מבקש בראש השנה מהשטן, זהו עשיו, לך תביא לי מתמים, תביא לי את העבירות של עם ישראל, אני רוצה לדון. שומעת מזה רבקה ואומרת ליעקב אבינו, בוא מהר, הוא הולך להביא את העבירות, תביא לי שני גדיי עזים טובים, תביא לי צלוטין ובאותין, תביא לי תפילות וברחמים, לפני שהוא מגיע עם כל העוונות. ועם ישראל עומד בתפילות ותחנונים בראש השנה, והקול קול יעקב נשמע קול שופרו, השופר תוקע ועם ישראל בוכה, נגמר התפילה, מגיע עשיו מצידו, יש לו מתמים. אומר לו יצחק אבינו, מה הגעת עכשיו? הם כבר היו פה, בירכתי אותם, שנה טובה, כתיבם חתימה טובה, נתתי להם שנה של בשורות טובות, עכשיו אתה בא? איפה חלמת עד עכשיו? וסמאל הוא עשיו רותח, ורוצה לתפוס את ישראל, ורודף להשיג אותם כל 10 ימי תשובה. עד שמגיע יום הכיפורים, ויום הכיפורים עושים מה שעשה יעקב אבינו כשהוא רצה לרצות את עשיו, מה הוא עשה? שלח לו דורונות, עזים 200, קשים 20, שלח לו מתנות. ככה אנחנו שולחים לעשיו שעיר לעזאזל, והוא משתיק את מידת הדין שלו, והוא שותק. מתי זה קורה? בתפילת נעילה. אבל היות והוא כבר קיבל את הדורונות, הוא רוצה להתחבר ליעקב ולהיות אפוטרופוס שלו, ויעקב אומר לו, אדוני, לא צריך, אל תהיה אפוטרופוס שלי, אני הולך לאט. ויבוא יעקב שלם, הוא מגיע לסוכות, ויבן לו בית, ולמקנה הוא עשה סוכות,
מגיע חג הסוכות, מתפטרים מעשיו, מתפטרים ממידת הדין, הכל נרגע. כך הזוהר מרחיב שם בהרחבה, אני אומר ממש על קצה המזלג מדברי הזוהר. יוצא על פי זה שכל מה שנעשה כאן בעניין של ברכת יצחק ליעקב תומן את עבודת יום הכיפורים. אם קצת נעמיק מה כתוב כאן, נגלה מה צופן העניין של יום הכיפורים. לפני כמה שנים יצא לי להיות שליח ציבור בעיר לא דתית, לא בני ברק, לא ירושלים, עיר שרוב התושבים שלה אינם שומרים תורה ומצוות. סיבה מסוימת, נסעתי לשם, הייתי שליח ציבור, בית הכנסת שביום רגיל בשבת רגילה מתפללים בו 20-30 איש, בראש השנה ויום הכיפורים, בכלל ביום הכיפורים, יש שם 400 מקומות ישיבה, הבית הכנסת מלא עד אפס מקום. עוד מביאים 200 כיסאות קטר מפלסטיק, במעברים, על הגזוסטראות, על הבימה, על המדרגות, יושבים, מי לא בא? כולם! אנשים שעם שבת תשובה היה יומיים קודם, הם עוד נסו בשבת לים, כיפור. מי לא בא כיפור לבית הכנסת? כיפור. באים לכיפור, יושבים שם, כל נדרי, אין מקום להכניס מסמר. הם הראשונים שנמצאים בבית הכנסת, שיהיה להם בטוח כיסא, כל נדרי. עוד לפני זה הם באים, אומר, סליחה, יש פה מישהו שנותן מלכות, יש מנהג כזה, לתת מלכות, הם חושבים שמכמה מלכות שהם יקבלו, הם יצאו מכל הבעיות שלהם. מחפשים מישהו שייתן להם מלכות, עוד בערב יום הכיפורים בטוח, גם תרנגולת כפרות, גם כסף, אם חס וחלילה יש בעיה בתרנגולת, שלא יהיה בעיה, הם עושים גם על כסף, גם על תרנגולת, הם מסודרים. יום הכיפורים, יום הכיפורים. וזה מרגש מאוד. למה אני אומר לכם זה מרגש? כי בסוף התפילה של נעילה ביום הכיפורים עולה הגבאי ואומר, רבותיי, כל נדרי שנה הבאה 4:45. הוא לא יפגוש אותם. הם צריכים לדעת מתי לבוא שנה הבאה. הם לא יבואו אותם. כמר? אז הוא כבר מודיע להם, שנה הבאה 4:45, שלא יהיה בעיות, תהיו פה בזמן. כמה שנים ישבתי וחשבתי, ריבונה דכולה אלמה, מה זכה היום הזה שבתי הכנסיות מלאים עד אפס מקום? מה זכה? יום הכיפורים. אם יש להם אמונה, איפה היא נמצאת בשבת? מה קרה שכולם מופיעים בתי הכנסת? שאלתי אנשים, אמרו לי, כל הארץ זה ככה, זה לא תופעה. כל הארץ, כל העולם. סיפר לי שבוע שעבר יהודי, ששנה שעברה הוא היה בתאילנד. תאילנד הוא היה ביום כיפור בתאילנד. הוא הגיע לתאילנד, הוא היה צריך להמריא, היה תקלה, לא יכל להמריא, נשאר בתאילנד. נו, תארו לעצמכם יהודי בתאילנד יום כיפור. מן דחר שמי כפרות, מן דחר שמי קרפלה, מן דחר שמי מלכות, יום כיפור בתאילנד. נו, מה עושה יהודי נתקע בתאילנד? בית חבד. תפס את בית חבד, אומרים לו בית חבד, אומרים לו שם וכם, יש בית כנסת. לא, אבל אומר, ביום כיפור אין מקום בבית הכנסת. סחרו אולם גדול במקום זה וזה, יש שם אוכל לפני כיפור, וכיפור מתפללים שם. סיפר לי שבוע שעבר יהודי. מאות בחורים צעירים, ישראלים, מאות, מגיעים בערב יום כיפור לשם, אוכלים סעודה מפסקת, מורידים נעליים, יושבים שם מכניסת החג עד מוצאי כיפור, לא עוזבים את המקום. זורקים התרמילים, לא יודעים שום דבר. קיבוצניקים, מושבניקים, עירוניים, כאלה, כאלה. לא יאומן, מאות אנשים עומדים יום כיפור לבוא לבית הכנסת. תאילנד! אתה שואל את עצמך, ריבון הזה כולה אלמה, אפשר לדעת ריבונו של עולם, מה זכה היום הזה? חז"ל, שם בעבודת יום הכיפורים של יצחק ויעקב, מביאים לנו חז"ל שבשעה שיעקב ניגש להגיש לעשיו את שני הגדיי העזים הטובים, הוא אומר לו, גשן אבני, תיגש אליי. הוא ניגש אליו, ואז וירח את ריח בגדיו,
אומרים חז"ל, אל תקריב גדיו אלא בוגדיו. מריח יצחק אבינו ריח שיוצא מהבגדים של יצחק, של יעקב, ריח גן עדן יצא ממנו, והוא מריח בתוך הריח של הגן עדן ריח של בוגדים. אתה קורא את המדרש הזה ואתה לא מבין מה נעשה כאן. כשניגש יעקב לקבל ברכה, הוא מקבל ברכה שהוא מריח ריח של בוגדים. זה ריח שצריך להרגיש יצחק אבינו כשהוא הולך לברך את יעקב, הריח שיוצא ממנו ריח של בוגדים? כן, זה הריח שהוא הריח. מי אלה הבוגדים שהוא הריח אותם? שני אנשים. אחד קוראים לו יוסף משיטה, יהודי שחי כל חייו בהפקרות, כל החיים שלו. הוא היה כזה מן אדם מופקר שכאשר הרומאים הגיעו לירושלים, ביקשו להיכנס להיכל להוציא דברים, הם פחדו. חיפשו יהודי שיכנס במקומם להיכל, אמרו, איזה יהודי מוכן? יש אחד מוכן, יוסף משיטה. אבל יוסף משיטה אומר, תשמעו, אני מוכן, יש לו תנאי אחד. מה התנאי? הפריט הראשון שאני מוציא, שלי. מוכנים? מוכנים. יוסף משיטה נכנס לתוך בית המקדש, נכנס פנימה, יוצא כעבור רבע שעה, יש לו על היד את המנורה. מנורה, 1.80 מטר גובה, עשרות קילוגרם של זהב, פאר והדר, ירחה, הקנה, גביעיה, כפתוריה, פרחיה, משהו, יצירת פאר. מרים, בקושי נגרר, הולך הביתה. שואלים אותו הרומאים, לאיפה אתה הולך? הביתה אני הולך. מה אתה צריך לעשות עם זה בבית? ומה זאת אומרת, מה יש לעשות עם זה בבית? אמרתם, אמרתי לכם, אני נכנס, אבל יש תנאי. הכלי הראשון שאני מוצא, שלי. אמרו לו, כן, שלך, שלך, ואתה לא יכול לקחת מנורה. זה גובה 1.80 מטר, מה תעשה עם זה אצלך בבית? התקרה שלך 2.10 מטר. מה תעשה עם זה בבית? בשביל זה צריך אחד גבוה של 6 מטר, שם אפשר לדחוף מנורה כזאת. מה תעשה עם מנורה כזאת? רבותיי, אמרתם, כלי ראשון שאני מוציא שלי, זה שלי, אני הולך הביתה, אני חוזר עוד רבע שעה. לא, לא, עם זה אתה לא הולך הביתה, זה נשאר פה. אין דבר כזה נשאר פה. זה אני לוקח הביתה. זה אתה לא לוקח הביתה, אומרים לו הרומאים. זה הולך לרומא. טוב, אומר, אם כך אני הולך הביתה, בלי לקחת את זה, שלום, תודה, להתראות, תסתדרו לבד. לא, לא, אתה לא הולך הביתה, אתה נשאר פה, אתה מוציא את הדברים, את זה אתה לא לוקח. לא, אם אני לא לוקח את זה, אני הולך הביתה, אומר להם. ראו שיש להם עסק עם יהודי, עקשן, וממנו לא יצאו בטובות. אמרו לו, תשמע, אדון משיטה, יש לנו בשבילך עצה. כמה עולה מנורה כזאת? נגיד יש שם 200 קילו זהב. כמה עולה קילו זהב? 10,000 דולר. כך, ניתן לך 2 מיליון דולר. מספיק בשביל זה? נותנים לך 2 מיליון דולר. תלך לחנות שצורף, תזמין איזה חנוכיה שאתה רוצה, איזה מנורה שאתה רוצה. למה אתה צריך דווקא את זה? אנחנו ניתן לך להיות נציב מס הכנסה בארץ ישראל 3 שנים, כל הכנסות המיסים של ארץ ישראל שלך. אמר להם, רבותיי, תיקחו את כל הכנסות ארץ ישראל, זה שלכם. תלכו לצורף, תזמינו מנורה. אני את זה לוקח הביתה. אני לא רוצה נציב, לא מס הכנסה, לא ארץ ישראל, שום דבר. אני רוצה מנורה כזאת בבית. אמרו לו, זה לא ילך, את זה אתה לא לוקח הביתה. אמר, אין בעיה, אתם לא רוצים? לא צריך. אני הולך הביתה גם בלי זה. אמרו לו, אתה הביתה לא הולך בשום מצב, אתה נשאר פה. מכאן אתה הולך, או שאתה נכנס להוציא עוד דברים, אם לא אנחנו הורגים אותך. אמר, אין בעיה, אתם יכולים להרוג אותי. מה, אבל אנחנו לא הורגים בזריקת רעל, אנחנו לא הורגים עם כיסא חשמלי, אנחנו הורגים לאט לאט, הרבה כאבים יש. אין בעיה, הוא אומר, אני חסין. אין בעיה. השכיבו אותו על שולחן של חרשים, שמו אותו על שולחן של נגרים, והתחילו לחתוך. חותכים. אחד, שתיים. מה אומר יוסף משיטה? אוי ווי, הוא אומר, שהכעסתי לבורי. אוי ווי לי שהכעסתי את הקדוש ברוך הוא. לא די שהכעסתי את הקדוש ברוך הוא פעם אחת, אלך ואכיסנו עוד פעם? והם חותכים. והוא צועק, אוי!
לא צועק כל האיסורים שלו, אוי שיחסתי את הקדוש ברוך הוא, עד שנפח יוסף משיטה את נשמתו. איננו. את הריח של יוסף משיטה מריח יצחק אבינו בראש השנה בבגדים של יעקב. שואל הספר שבות יעקב, אומר, אני לא מבין, כשרוצים להריח ריח של בוגד, זה הריח שמרגישים בבגדים של יעקב אבינו, בוגדים? למה לא מרגישים את הריח של אברהם, של יצחק אבינו, של משה רבינו, של אהרון הכהן? זה הריח שצריך להיות אצלו בבגדים, יוסף משיטה? הבוגד הבא קוראים לו יקום איש צרורות, בחור מתייוון, נכנסו היוונים לירושלים, החליט להתייוון, מתייוון, הדוד שלו, לא פחות ולא יותר, נשיא הסנהדרין, רבי יוסי בן יועזר, איש שרידה, הוא הדוד שלו, אח של אמא שלו. לקחו היוונים את רבי יוסי בן יועזר, איש שרידה, הובילו אותו להריגה בטרס גדול, בצרמוניה גדולה, שכולם יראו וכולם ישמעו, תופים, מחולות. נשיא ישראל מובא להריגה על ידי היוונים. הולכים לפניו עם מות שעליו יתלו אותו בסופו של דבר, וככה עוברים ברחובות שכולם יראו מה עושים לנשיא ישראל. מגיע על סוס, מגיע האחיין שלו, יקום איש צרורות. הוא בא לדוד שלו, אומר לו, רבי יוסף, נו, איפה האדון שלך ואיפה האדון שלי? האדון שלי היווני שם אותי על הסוס למעלה, אני עכשיו רוכב על העוקף. איפה שם אותך האדון שלך? אתה הולך עכשיו על הגרדום. נו, איפה האלוקים שלך ואיפה האדון שלי? כך אומר לו יקום ישרורות האחיין הדוד שלו. אומר לו רבי יוסף, רבי יוסי בן יועזר איש שרידה, יקום, הוא אומר לו, אם כך למכיסיו, אם הקדוש ברוך הוא כך משלם למי שמרגיז אותו ומשלם לך עכשיו את השכר על המצוות שעשית, מה הקדוש ברוך הוא ישלם לאחר מכן לעושה רצונו? אומר לו יקום לידות שלו רבי יוסי, יש אדם שעושה רצונו יותר ממך? יש אדם שנקרא עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא יותר ממך? ותראה איפה אתה נמצא, אתה מובן עכשיו להריגה. אומר לו רבי יוסי ליקום משרורות, אם כך לעושה רצונו, אם כך הקדוש ברוך הוא מעניש את מי שעושה את רצונו, כמה הוא יעניש את אלה שעוברים על רצונו? נכנסו בו הדברים כארס של אחנוי, אומר המדרש, כמו ארס של נחש לפי הפה בו. לקח את הדברים, עזב את התהלוכה, אומר המדרש, והלך לעשות מעשה במהירות. הלך, הקים לו מקום שיקוים בו בבת אחת ארבע מיטות בדין. תלה את עצמו, שם חרב מלמטה, הדליק אש, ושהוא ייפול, יקפוץ עליו כל הגל של אבנים, כל הארבע מיטות בדין ביחד. הלך, אמר, עשה. בינתיים, הדוד שלו, רבי יוסי בן יועזר איש שרידה, צועד למקום שהורגים אותו, ופתאום הוא רואה מיטה פורחת באוויר. מרים רבי יוסי בן יועזר איש שרידה את האצבע שלו ואומר, בשעה קלה הקדימני זה לחיי העולם הבא. הנה הוא, יקום מצרורות, הקדים אותי לחיי העולם הבא. את הבוגד הזה הרגיש יצחק אבינו כשהוא הריח את יעקב. שואלים רבותינו, מה כתוב כאן? מה רוצים לומר לנו בריח הזה שמונח בברכה שבירך יצחק את יעקב בראש השנה, שכל המשמעות שלו שני גדיי עיזים, זה גדיי עיזים טובים לראש השנה וליום הכיפורים, טובים לך שעל ידם תקבל את הברכות, וטובים לבניך שעל ידם תזכה בעזרת השם לכפרת יום הכיפורים. מה מונח כאן? כדי להבין את הדברים, אולי נאמר יסוד, והיסוד הזה מופיע במדרש באיכה, אין את הזמן להאריך, ויש שם כמה מדרשים, גם בשיר השירים, על שחורה אני ונבא. במדרש בפתיחה לאיכה, בפרק א', מופיע סיפור תמוה מאוד,
והסיפור התמוע הזה יכול להפנות אותנו קצת לעבודה שנעשית מסביב ללב של היהודי ביום הכיפורים, יהיה מי שיהיה. במדרש המסופר סיפור, אחד מחכמי אתונה בא לירושלים. חכמי אתונה, כידוע לכולם, היו האנשים החכמים ביותר שהיו בתבל אז. הוויכוחים אותם עם חכמי אתונה מופיעים בגמרא במסכת בכורות בדף ח', רבי יהושע בן חנניה, הוויכוחים גדולים מאוד שהמהרש"א והגאון מווילנה מבארים איזה ויכוחים פילוסופיים שישנם כמה כל מיני עניינים שלה עומדים ברומו של עולם. מופיע שם במדרש סיפור שדומה לו מאוד, מופיע בגמרא במסכת בכורות, רק במדרש זה מופיע אחרת לגמרי. ספר המדרש כך, מגיע חכם מאתונה, מגיע לירושלים, הוא שמע שבירושלים הילדים מאוד חכמים. הוא מגיע לירושלים, פוגש ילד יהודי, אומר לו, ילד, אתה חכם, נכון? חכם. מוציא שתי קופסאות גבינה ואומר לו כך, גבינה אחת עשו מחלב שנחלב מעז שחורה, גבינה אחרת נעשתה מחלב שנחלב מעז לבנה. אם אתה חכם, תגלה לי איזה גבינה נעשתה מעז שחורה ואיזה גבינה נעשתה מעז לבנה. נו, מי יכול לגלות דבר כזה? רק ילד יהודי חכם. חכה רגע, הוא אומר, ניגש לחנות מכולת, אומר לבעל החנות מכולת, תן לי בבקשה שתי ביצים לחמש דקות. לוקח שתי ביצים, חוזר לאדון מאתונה, אומר, תשמע אדוני, אני רוצה לשאול אותך, אתם באתונה חכמים, נכון? ביצה אחת הטילה תרנגולת שחורה, ביצה אחת הטילה תרנגולת לבנה. אם תגיד לי איזה תרנגולת הטילה את הביצה השחורה ואיזה תרנגולת הטילה ביצה לבנה, של מי? תגיד לי איזה מהם, מי האמא של הביצה הזאת ומי האמא של הביצה הזאת, השחורה או הלבנה. עד כאן המדרש. זהו, מה עושים עם זה? זה מדרש, זה לא סיפורים, זה מדרש. אדם שלומד את המדרש הזה מקיים את המצווה של ודיברת בם והגית בהם יומם ולילה. זה מדרש חז"ל. מה המדרש בא לספר על איזה אדם מאתונה שבא לטפול לדעת אם היהודי פיקח או לא, והוא גילה שהוא עשה לו תרגיל שהיה לו אותו עם ביצים, הוא לא ידע לענות, נפרדו לחיים טובים או שלום? מה כתוב כאן? מבארי המדרש שוברים את הראש לדעת מה כתוב במדרש הזה. כמה וכמה ביורים נאמרו. אחד הביורים שראיתי בספר דרשות המגיד במאמרים שלו על יום הכיפורים, הוא מביא את המדרש הזה. הוא מביא שהחכם מאתונה הייתה לו שאלה, והשאלה שהוא הסתפק בה היא כך: אני מכיר את היהודים, אומר החכם מאתונה, אני מכיר יהודים שנראים כמוני, גויים לכל דבר ועניין. גויים, כמו שאמר, הוא זה השר של מצרים, הללו עובדי עבודה זרה, הללו עובדי עבודה זרה, הללו אוכלים טרפות, הללו, אני מכיר אותם. הוא אומר, אני יהודי. ומה אתה יהודי? אז אם את שמעת יהודי, כיוון שאתה שומר תורה ומצוות, אני מבין. אני יהודי. ומה אתה יהודי? בכלום. הוא לא עושה כלום שקשור לדעת, הוא אומר, אני יהודי. שואל אותך, במה אתה יהודי? הוא לא יודע להגיד. במה אתה יהודי? הוא אומר, אני העם הנבחר. העם הנבחר. במה אתה נבחר? מה זאת אומרת, מה? הקדוש ברוך הוא בחר אותנו. מה זה מסמל? הוא אומר, הוא לא יודע, הוא נשאר אותו דבר, אין שינוי בינו לבין הגוי. לכן אני שואל אותו, אומר החכם מאתונה, במה אתה מיוחד יותר? אחרי שאתה חוקר אותו רבע שעה, הוא יודע להגיד, אני מיוחד כי האבות שלי הם היו גדולים. אני בן של אברהם, יצחק ויעקב, והאבות שלי היו אנשים גדולים. לכן הקדוש ברוך הוא בחר בנו, בגלל האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב. יופי, אומר לו. אני מבין, אומר החכם מאתונה לילד, זה נכון כאשר האדם שהיו לו אבות כמו אברהם, יצחק ויעקב, ממשיכים להתנהג כמו אברהם, יצחק ויעקב. ואוחזים מעשי אבותיהם בידיהם, שייך לומר שהם אומרים, אבותינו היו אברהם, יצחק ויעקב. אבל באדם שמתנתק מההורים שלו, אין לו שום דבר עם אברהם, יצחק ויעקב, הוא יותר דומה לעשיו מאשר ליעקב.
אז מה הוא יכול להגיד? אני העם הנבחר, אני שייך לעם של אברהם, יצחק ויעקב. אז מה הוא אומר? אני מבין שאני לא בסדר, אומר חכם מאתונה. למה? כי האבא שלי הוא שחור, אבא שלי הוא עשיו, אבא שלי הוא בירב, בירב זה עשיו, אז אני מבין שאני עז שחורה. הוא אומר שהוא לא עז שחורה, הוא עז לבנה. למה הוא עז לבנה? כי אבא שלו זה אברהם אבינו, ואברהם אבינו ויצחק ויעקב, וזה ויהי בוקר, ויהי בוקר זה יעקב אמרנו. אז אם האבא שלו הוא יעקב ואבא שלי הוא עשיו, אז אני ויהי ערב וויהי בוקר, אני עז שחורה והוא עז לבנה. זה נכון, אבל הוא אומר בוא נסתכל בתוצרת, בוא נסתכל מה מוציא אש שחורה ומה מוציא אש לבנה. שניהם מוציאים אותה גבינה, אתה לא יכול לראות על הגבינה שום הבדל. אין הבדל בין אש לבנה לאש שחורה, הגבינה היא אותו דבר. בעת עצמה אתה רואה את ההבדל, זה עשיו וזה יעקב, זה ויערב זה ויבוקר, אבל בגבינה, בתוצרת, בילדים אין הבדל. הנה תראה אצלי באתונה, ישנם יהודים מתנהגים כמו גויים. אז מה העם הנבחר? מה התואנה הגדולה? עם ישראל. אמר לו הילד, רבלה, לא מסתכלים על עיזים וגבינות, מסתכלים על ביצים. מה יש בביצים שאין בעיזים? ביצה, אתה פותח אותה עכשיו, יש גם בביצה שיצאה מתרנגולת שחורה, גם בביצה שיצאה מתרנגולת לבנה, יש חלמון וחלמון, אין שום הבדל. איפה תראה מתי זה תרנגולת שחורה, מתי זה לבנה? אם תשב התרנגולת ותדגור על זה, היא תדגור על זה, היא תחמם 21 יום, 21 יום יצא משם אפרוח. וכשהאפרוח יצא, אתה תראה מי האמא השחורה ומי האמא שלא הייתה לבנה. אמר הילד היהודי לחכם מאתונה, אתה צודק שבגבינה אי אפשר לדעת, אבל בביצים אפשר לדעת. היהודי יכול להתנהג כמו החכם מאתונה, אבל כשתחמם אותו, כשתשב עליו, כשהוא יגיע לנקודת המבחן של יוסף משיטה, הוא יגיד תחתכו, וי לי שהכעסתי את בורי. אתה שואל, אין הבדל בינך לבינו? יש הבדל. כשמגיע הבוגד הזה לשעת מבחן, הבוגד הזה צועק, וי לי שהכעסתי את בורי. יכול להיות יקום מסורות, יכול לרכב על סוס לבן ולהגיד לדוד שלו רבי יוסי בן יועזר איש שרידה, איפה האלוקים שלך? אבל כשהדוד שלו אומר לו, אם כך לעושי רצונו, לעוברי רצונו, הנחת כמה וכמה, חיממת את הלב שלו, נגעת בנקודה, ברגע אחד נוצר המהפך, בשעה קלה הקדימני לחיי העולם הבא, אומר רבי יוסי בן יועזר. המבחן הוא לא בגבינה, המבחן הוא בתוצאת החימום של אמא בשעה שהיא יושבת על הביצים, התוצרת שתצא משם, תראה מה יצא ממנה. אם ככה, אנחנו עכשיו יכולים להבין מהו יום הכיפורים. ביום הכיפורים, בשעה שהקדוש ברוך הוא שופך ים של רחמים בבריאה, אתה מגלה שהלב של היהודי נשאר מחובר לקדוש ברוך הוא. אומר המדרש בשיר השירים, אני ישנה וליבי ער, אני ישנה מן המצוות וליבי ער לקדוש ברוך הוא. גם במצב שאני רדום, אבל הלב שלי מחובר לבורא. יום הכיפורים זה היום שמגלה את זה, שגם אנשים שמנותקים לגמרי מכל זיק של יהדות מתחברים לבורא יתברך בשעה שהלב מתחמם כשמגיע יום הכיפורים. אם אלה הם פני הדברים, נוכל להבין מה שהרמב״ם כותב בהלכות גירושין. כותב הרמב״ם, אדם שלא רוצה לתת גט לאשתו, לא רוצה לתת גט, הוא חילוני, לא מאמין בדת, לא מאמין בכלום, הוא לא בוא תיתן גט, עזוב, לא רוצה לתת גט, לא רוצה, לא מאמין ברבנים, לא רוצה, כופים אותו עד שיומה רוצה אני. שואל הרמב״ם, כופים אותו עד שיומה רוצה אני? מועיל כזה גט? גט שכפו אותו?
מועיל כזה גשו אל הרמב״ם. כותב הרמב״ם, אדם שלא רוצה זה בגלל שהיצר הרע לא נותן לו, לא שהוא לא רוצה. אומרת הגמרא במסכת ברכות, רצוננו לעשות רצונך, ומי מעכב? שאור שבעיסה ושיעבוד מלכויות. היצר הרע הוא זה שמונע מאיתנו. מלכים אותו עד שיומה רוצה אני. כשאתה מלכה אותו, אתה מסיר ממנו את היצר הרע. כשאתה מסיר את היצר הרע, כולו טוב, היהודי במהותו טוב. היהודי במהותו מחובר לקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים, בגמרא במסכת ערכין, כתוב בפסוק, יקריב אותו לרצונו. מצד אחד אתה אומר יקריב אותו, משמע אפילו כופים אותו. מצד שני כתוב לרצונו, כופים אותו עד שיאמר רוצה אני. הלב של היהודי יהיה היהודי ככל שיהיה, הוא מחובר לקדוש ברוך הוא. אני חושב שאולי החיבור הכי יפה לגלות מיהו היהודי נמצא במצווה של ייבום. מצווה נדירה. יהודי רחמנא ליצלן הסתלק לבית עולמו צעיר לימים, לא השאיר ילדים, לא השאיר, הלך לעולמו בלי ילדים, יש לו אחים. אומרת התורה, יש מצווה ליבם, יש מצווה על האח של הבעל לקחת את האישה הזאת ולהתחתן איתה. אם הוא לא רוצה, יש חליצה. מה קורה עם האדם הזה, האדם הזה שמת, היה יהודי מומר, יהודי מומר, המיר את דתו, רחמנא ליצלן, הלך לעבוד עבודה זרה, המיר את דתו. אשתו יהודייה, הוא יהודי, המיר את דתו, הוא מת. יש לו אח שצריכים לייבם עכשיו. פוסק האור זרוע להלכה, מומר שמת מייבמים את אשתו, כי יש מצווה להקים שם לאחיו המת. שם של מי? של מי? של מומר? של מומר אתה הולך להקים שם? שימחה שמו בישראל. להקים שם לאחיו שלא ימחה שמו בישראל. הוא מומר זה חיצוני, אל תקריא בגדיו אלא בוגדיו. הכל בבגדים, לא בנשמה. בנשמה הוא מחובר לקדוש ברוך הוא. קויפי מויסוי עד שיוי מרויצה אני. בלב ובפנים מחובר לקדוש ברוך הוא. אני ישנה וליבי ער. זה היסוד של עבודת יום הכיפורים. זה ויהי ערב, זה עשיו, ויהי בוקר, זה יעקב. יום אחד זה יום הכיפורים. ביום הזה מתגלה איך עם ישראל נמצא בשורש של יעקב אבינו, בברכה של וירח את ריח בגדיו, אל תקריא בגדיו אלא בוגדיו. בשעה שאנחנו נמצאים פחות מ-20 שעות ליום הכיפורים, אני רוצה לספר לכם סיפור שקראתי אותו לפני שנים, אבל השנה התווסף לי הסיפור קטע נוסף שבשביל זה אני מביא אותו. לפני למעלה מ-100 שנה, בעיירה סלונים, תפילת המנחה של יום הכיפורים, בית המדרש מלא מפה לפה, האדמו"ר מסלונים יושב במזרח, בית המדרש מלא מאות מתפללים, נכנסים לבית המדרש 30 חבר'ה, חיילים רוסים שהיו מנותקים מכל זיק של יהדות, עם בגדים של חיילים רוסים, נכנסים לבית המדרש, כלום אין להם עם יהדות, מיד קופצים אליהם הגבאים, נותנים להם מחזור, הם לא יודעים באיזה כיוון בכלל מחזיקים את זה, ימינה, שמאלה, איך עושים, הבינו, הם לא יודעים לקרוא אפילו כלום, שום דבר. טוב, מה אתם רוצים? אמרו, היום יום כיפור, אנחנו יהודים, באנו יום כיפור, מה תעשו פה? אנחנו מתי שתעמדו נעמוד, מתי שאתם יושבים נשב, מתי שאתם צועקים נצעק, מתי שאתם שותקים נשתוק. נסתכל, לא נפריע. האדמו"ר מסלונים מסתכל, רואה באחורה שם את הקנטוניסטים האלה,
משתכל עליהם. מגיע תפילת נעילה, הוא עולה לבמה. הוא רוצה לדבר בפני הקהל לפני תפילת נעילה. הוא עולה לבמה ואומר, רבותיי, אני רוצה לספר לכם סיפור. בעיירה סלונים לפני שנים רבות חי יהודי עשיר גדול, והעשיר הגדול הזה נסע שנה אחת ליריד. כשהיה שם ביריד היה מישהו שמכר ציפור, ציפור מיוחדת מאוד, שהייתה שרה, מתחילה לשיר, כל ציוץ שלה נמשך 5 דקות של שיר, משהו מרהיב באוזן. שמעת את זה, אומר, מה דבר? לא יומן, נפלא אסבריה. חוץ מזה שיודעת לשיר, היה לה גם כנפיים, הייתה פותחת, הייתה טווס קטן. טווס, ממש טווס, טווס קטן, כי היא לא הייתה ציפור גדולה, כולו 5-6 קילו, אבל יפה, היה ממש יפה, טווס. וככה זה עמד בחצר של אותו יהודי, הסתובבה הציפור הזאת, ואכלה שם זרעונים, והייתה עומדת בחצר, וכל הילדים היו באים, עושים לה כפיים, היא עושה ככה ומראה לכולם כמה שהיא יפה, ועושים לה שריקה, היא הייתה מתחילה לשיר, אטרקציה של השכונה. הסתובבה ככה בחצר חודשים, בלילה מכניסים אותה הביתה, שמים אותה בכלוב, ובבוקר יכלת לשמוע עם עם הנצח חמה, יכלת לשמוע גם את שירתה של אותה ציפור. באמת, אומר, יצירת מופת היה הציפור הזה. יום אחד, אחד מתושבי סלונים חמד את הציפור. חמד אותה. לא רק חמד, גם גזל אותה. אבל מה הוא יעשה עם ציפור כזאת בסלונים? אם הוא ייקח אותה אליו הביתה, היא תתחיל לשיר, כולם ידעו איפה הגנב. אתה לא יכול ליהנות מזה אפילו. אתה רוצה ליהנות מהשירים, אתה לא יכול. לקחת אותה לבית אחר, שם תשיר, כולם ידעו איפה הגנב. גנב אותה, קשר לה את הרגליים, לקח אותה לרופא וטרינר, אמר, תעשה טובה, תנתק לי את מטרי הקול שלה. היא עושה לי רעש, תעשה טובה, תמצא איפה המטרים, תתוך אותה. פותח לה וטרינר את הפה, נותן חיתוך למטרי הקול, ששתיל, שקט מוחלט, נותנים לה צביטה, לא שרה, נגמר השירים. אבל מה? בבוקר פותח כנפיים, חגיגה, מספיק לו, הוא לא צריך שירים, הוא רק רצה שתעשה יופי ככה עם הכנפיים. יופי. חלפו שנים, כמובן שאותו יהודי חובר הביתה, אין לו את הציפור שלו. שומו שמיים, פרס גדול למוצא ציפור, 2,500 דולר פרס. עובר חודשיים, הוא מעלה את הפרס ל-5,000. בלה אותה אדמה, אין ציפור. התייאש ממנה, שחר. זהו, נשכח מזיכרונו מעשה הציפור. חלפו שנתיים, חלפו 3, והציפור הזאת הזדקנה, היא כבר לא יכולה להרים כנפיים ככה מלא, רק קצת ככה. אחרי עוד חודשיים, צנח לגמרי, זהו זה, פרקינסון. צנח, לא זז הידיים, צונח לגמרי. אומר היהודי, לא לשיר. לא כנפיים, זה פחות ארוחת צהריים. בוא ניקח אותה לשוחט, נשחוט אותה, נאכל איזה ארוחת צהריים, שבת. נשים את הפולקס בצ'ון, נאכל משהו טוב. איך הוא ייקח אותה לשוחט? ייקח אותה לשוחט, הוא יראה צבעים כאלה, יגיד, הנה הגנב. מה עשה? הלך קנה מכונת גילוח של בראון, מכונת תספורת, עבר עליה מלמעלה עד למטה, לא השאיר עליה שערה אחת, אפילו לא של ספירת העומר, כלום, חלק, שום שערה לא. קושר לה את הרגליים, מגיע אל השוחט למטה, אומר לו, רב דובד, בבקשה תשחוט לי את העוף. מסתכל לשוחט, אומר, תגיד לי, מה זה העוף הזה? זה משון איזה כזר עופו, כן, היא נבלה ממשהו, אלא נשירה מבת אחת, הכל נשאר, לא תופעה. אומר אותי בבוקר, אומר, כל הלול מלא נוצות, נפל, פחד כנראה, נפל. טוב, אומר, תופס את הכנפיים, מזיז את הראש אחורה, הולך להוציא את הסכין, הולך לשחוט. נכנס עוד יהודי עם תרנגולת, במקרה לא פחות ולא יותר, זה בעל התרנגולת הזאת לשעבר. הוא נכנס, הוא רואה תרנגולת משונה, בלי שום נוצה. הוא אומר, תראה, תראה, מעניין, אומר, אני אוהב אופו, תראה לי, מעניין, אבל בחיים לא ראיתי אוף כזה. הוא מסתכל על האוף, הוא אומר, זה?
שלי. בוא הנה אתה הגנב, זה שלי, התרנגולת שלי. זה שלך, שלך היה שר, הוא אומר, שלך היה פורש כנפיים, תראה איך זה נראה, רחמון ליסן, השם ירחם, כרח לא נשאר לו אפילו, מה שלך, מה אתה מדבר? זה שלי, אומר, אני מזהה אותה בעיניים, על הקרבולת יש לה 16 כאלה, אני מזהה, אין כאן גול, רק שלי היה כזה, לא שלך, מה? ויכוח, תופס הוא את התרנגולת, הוא אומר, בוא איתי לרב. לוקח אותו לרב של סלונים, הרב אומר, תפסתי את הגנב לפני 3 שנים, הנה הוא, דרי דמנובל, הנה המנובל, הוא לקח לי את התרנגולת, הרב, אני מכיר אותה, אני רואה את המבט, זה העיניים שלה, אני מכיר את התרנגולת שלי. טוב, זה אומר, לא תרנגולת שלך, אבל כן תרנגולת שלך, ויכוח. נו, מה עושים? או שהוא גנב או שהוא לא גנב. אמר רבי סלונים, אני אבדוק את זה ברגע אחד. לקח אותה למרכז של העיר סלונים, פתח לה את הקשר מהרגליים, אמר לה, לכי. אמר, תנו לה ללכת, אני רוצה לראות עד איפה היא תגיע. יצא התרנגולת, לאט לאט, מסתובבת ברחוב, יש לה זמן, שחררו אותה, מסתכלת סביב סביב, אוכלת קצת לכלוך, מתקדמת. לאט לאט, מתקדמת, מתקדמת, מגיעה לא פחות ולא יותר, הגיעה לבית שלה ולבית הראשון שלה. נכנסת לשם, מרימה את הראש ברוב שמחה, הנה, זה הבית שממנו היא נלקחה, הבית של הבוס האהוב שלה. קופסת מעל הגדר, נכנסת פנימה. אומר רב מסלונים, התרנגולת שלו, אתה גנב. זה היה הסיפור שהיה בסלונים. אמר האדמור מסלונים, רבותיי, היום נכנסו לתפילה 30 קנטוניסטים, את ההורים שלהם הכרתי, את הסבים שלהם הכרתי, אני זוכר עוד כשהילדים האלה ידעו לשיר, שהיו באים לבית הכנסת והיו יודעים לשיר, יאללה תחנוננו, ידעו לשיר את השירים של יום כיפר. באו הרוסים האלה, חתכו להם את המתרים, הם גם לא יודעים לשיר. לילדים האלה היו סימנים, פאות מסולסלות, הילדים האלה להם ציצית. באו הרוסים, הורידו להם גם את הסימנים, נשארו קרחים, כלום אין להם. דבר אחד יש להם, קשרו להם את הרגליים, אבל ברגע שחתכו את הקשר, ברגע ששחררו את הקשר ביום כיפור, לאיפה הם הולכים? לבעל הבית הראשון. הם חוזרים לקדוש ברוך הוא, הם באים לבית הכנסת. אמר האדמור מסלונים עם דמעות בעיניים ואמר, ריבונו של עולם, אנא בכוח גדולת ימינך, כי ימינך פשוטה לקבל שווים. ריבונו של עולם, בוא תראה איזה כוח יש לעם שלך. אנא בכוח גדולת ימינך, יד ימין שלך שמקבלת שווים. תתיר צרורה, אתה מנתק להם את הקשר על הרגליים. מה הם עושים? רצים לבית הכנסת. אז ריבונו של עולם, קבל רינת עמך. תקבל את התפילות של עם ישראל ביום הכיפורים. כולם אוהבים אותך, רוצים לבוא לבית הכנסת, רק שהיצר הרע קושר אותם. ומי מעכב שאור שבעיסה ושיעבוד מלכויות? זהו יום הכיפורים, ימים יוצרו ולא אחד בהם. עכשיו תבינו למה כולם באים לבתי הכנסת. ביום הכיפורים אין רשות לשטן להסתין, ביום הכיפורים אין רשות ליצר הרע לפעול. כשמשחררים להם את הרגליים, את כבלי היצר הרע, שחררו לכם את הרגליים, כולם רצים לבית הכנסת, כולם נמצאים שמה. אם כך אנחנו מבינים, אנא בכוח גדולת ימינך, הימין שלך שפשוטה לקבל שווים. ריבונו של עולם, ברכם, תהרם, רחמם, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם. זוהי טהרת יום הכיפורים. היא רצון שכל אחד ואחד מאיתנו יזכה לעניין הזה של טהרת יום הכיפורים, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם. ובמעמד הזה אני רוצה לבקש, אם חס וחלילה
כתוב בחז"ל שעל המצווה של יום הכיפורים עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר. עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר. אם חס וחלילה פגעתי פה בלי משים לב באחד מהמתפללים, אז אני מבקש מחילה בלב שלם. ואם חס וחלילה אחד מהחברים פגע פה בחבר אחר, תמחלו בלב שלם. וכשהקדוש ברוך הוא רואה שאחד מוחל לשני באהבה ובחיבה, הקדוש ברוך הוא ימחול גם לנו וישלח לנו לב חדש, ותהר ליבנו לעובדך באמת, ונחתם כולנו בספרם של צדיקים גמורים לשנת גאולה וישועה במהרה בימינו, אמן ואמן. המחלה מנקש לו מרצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הבא להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חופץ למעשיתכו את תורה ויעביר.